אז אתמול היה אירוע הכרזה של האייפון 11. מה אתה מדבר על ההכרזה שהייתה אתמול בתנועה? התאכזבת אתמול, אה? התאכזבתי, רונצ'וק זה לא מילה, תאמין לי. אז תגיד, ממה התאכזבת? כי לא ראיתי הבדל מאירועים קודמים. רונצ'וק, איזה מפוצץ זה השם הזה, אייפון 11 פרו. והם גם נתנו לזה סיבה. אבל זה אפל, נו, מה אתה רוצה? היא לוקחת איזה משהו ומרימה אותו, עושה לו הגדרה וכו', אבל מה? בתכלס. תראה, בגזרת האייפונים השיקו אייפון 11, 11 פרו. חוץ ממערך המצלמות של הפרו, שבאמת אפל לקחה את זה צד אחד קדימה ביחס אליה, לא למתחרות, אין באמת כזה שינוי, אז מכשיר יותר מהיר, בסדר. סוללה יותר טובה, בסדר. רגע, אני רוצה אותך, בסוללה הם מדברים במכשורי הפרימיים, בפרו ובפרו מקס, על 4 שעות תוספת ו-5 שעות תוספת. אז רבק, זה לא בקטנה, אני בוא. קורא לזה... ואתה יודע שאייפון צריכים סוללה, זה לא אנדרואיד. נכון, אבל אני קורא לזה תנאי מעבדה. אני רוצה לראות שבפועל זה יספיק לי ל-4 שעות. אז זה יודע מה, בדיוק, אז זה יספיק ל-3 שעות. זה גם, הלו, זה המון תוספת, זה לא... למה, זה לא הייתי מזלזל. לא מצדיק את השם פרו, עם כל הכבוד. זה שיווק, רון. ומצלמות? המצלמות כן. מכשיר שאמרו שהוא קצת יותר עמיד למים, אף מכשיר לא באמת עמיד למים, אז זה לא מעניין. וזכוכית הכי חזקה שיצרו אי פעם, אומרים את זה בכל שנה, ובכל שנה האייפונים וכל טלפון אחר נשבר, אז זה לא קונה אותי. בוא נדבר ברמת המחירים, היינו בטוחים שהם ירימו מחירים, ימשיכו ב... סליחה, להשתין מהמקפצה? מסתבר שלא. לא רק שהם לא הרימו את המחירים, בפרו 11 ובפרו 11 מקס המחירים ישירו אותו דבר. נכון. באייפון 11, מה שמחליף את ה-XR, המחיר ירד ב-$50. תגיד עוד פעם, המחיר ירד ב-$50. מה קרה? מה, המחירות חלשות? מה... בוא. אני חושב שהם רוצים יותר לפנות ליותר צרכנים. דרך אגב, הפעם היחידה בהיסטוריה שאפל הורידה את מחירי האייפונים, זה באייפון הראשון שיצא. שסטיב ג'ובס הוריד את המחיר ממש על ההתחלה ב-$100 ונתן לאנשים שכבר קנו זיכוי בחנות. אז הורידו מחירים, זה גם סוג של בשורה. מתן מהיר מגיע באריזה, תודה רבה לכם, רגע, אפל שנזכרתם. מתן מהיר לא מגיע בכל האריזות. לא, רק בדגמי הפרו. רק בפרו. מתן מהיר 18 וולט. וט. וט. אבל אחרות לומדות ממנה, תראה את סמסונג, הוציאו מכשיר, אבל המתן המהיר לא כלול ברכז, צריך להגיד שפו על אפל, היינו בטוחים שאפל תוציא את המתן במחירה נפרדת, אז בוא. שנייה. כן עשו משהו. נעשה סדר, עד עכשיו המתן... תשימו שהתהפכנו, עכשיו אני בעד ואתה נגד, אבל בסדר. נעשה סדר, עד עכשיו המתן המהיר נמכר בכסף. הוא כבר קיים בחנויות מעל שנה וחצי וניתן לקנות אותו בכסף, זה טייפ-C לטייפ-C. אוקיי. סליחה, טייפ-C ללייטנינג, והראש טייפ-C היה נמכר בעלות של ביחד בערך $60. עכשיו סוף סוף, אחרי שהמכשיר עולה ארגזים של כסף, תודה רבה לך אפל שנותנת אותו מתנה. אני חושב שצריך להגיד תודה שהם לא עשו את זה אקסטרה, בוא. אז אוקיי, אז יש לנו גם טינר היום. נחמד. טוב, מה... שעון. אוקיי, מה הבשורה בשעון? יש בשורה? הספרה 5 במקום 4. סדרה 5, אוקיי. אני אגיד לך מה לדעתי החידוש בסדרה 5? זה שהורידו את המחיר של הסדרה 3 ל-$200. אתה היום יכול לקנות שעון של אפל ב-$200. אחלה עסקה, וזה לא... לא. טרנטה, זה גרסה 3. שעון מאוד טוב, עושה את הכל, כל הפיצ'רים, עמיד למים, 50 מטר עומק, ריצה, צלילה, שחייה. באמת מחיר נהדר. לגבי הסיריס 5, אותו מעבד, אוקיי? אין באמת יותר מדי חיישנים חדשים. שנה שעבר ראינו EKG, ראינו חיישן שיודע לך להתריע על נפילה. הוסיפו את שירות ה-SOS להמון המון מדינות וישראל בפנים, אם קורה משהו. אבל בסוף, מה שאני יכול להגיד, השינוי היחיד שבאמת שונה, וגם זה לא באמת מעניין, זה המסך, שהוא יהיה כל הזמן דולק, ולא יהיה קבוי כמו פה שאני צריך להניף את היד. אז בוא, יש לי שאלה, זאת אומרת, למעשה זה אותו שעון עם רצועות אולי שונות ואיזה שירות, אי אפשר לקחת... ומתכת שונה. אי אפשר, טוב, לא נזלזל במתכות, אי אפשר לקחת את ה-Always On Display ולהוריד אותו אחורה בעדכון גרסה לשעונים הישנים וגמרנו, ואז בגדול, בגדול אתה צודק, אפשרי, אבל אז הסוללה... אבל זאת הסוללה, זה אותו מסך, זאת אותה תצרוכת, אתה תקבל אותו דבר. הם הוסיפו במסך חיישנים שיודעים לגרום וגם לסוללה עצמה, לגרום, לצרוך פחות סוללה, תיאורטית אתה צודק, אפל לא תעשה את זה. אוקיי. חצי מילה נדבר, היה גם איזה אייפד קטן ככה שהזכירו על הדרך? הוסיפו פיפס של אינץ' ופה זה נגמר. אותו מחיר. זה אותו אייפד, אותו הכל? דור 7, בסדר, אבל...
זה לא באמת משנה. אוקיי. נו. ונעבור רגע לשירותים הנלווים, שלדעתי זה אחד השוסים של האירוע נכון, מאתמול. נכון, גולת הכותרת, נכון. ה-TV פלוס והאפל ארקייד. נכון. אז נתחיל דווקא בארקייד, שהוא פחות סקסי, ואז נעבור ה-TV פלוס. אוקיי. מי שלא יודע, אפל ארקייד בעצם שירות שבעצם זה כמו ספוטיפיי למשחקים. אתה משלם $5 בחודש, ואתה מקבל 100 משחקים שמי שמפתח אותם, בין היתר זה גם חברות ענקיות כמו קונאמי שהן ידועות בתור חברות משחקים ענקיות. זה אלו משחקים שיתאימו לאייפד, לאפל טיווי, לאייפון, למחשב, דרך אגב מה-iOS 13 ומערכת הפעלה הבאה של אפל טיווי ניתן לחבר פלייסטיישן, שלט של פלייסטיישן ואקסבוקס. ואז בעצם ממש קונסולות משחק. אז 100 משחקים בחודש ייעודיים לאפל ארקייד, $5 בחודש לכל המשפחה. אם יש לך פאמילי שיירינג, אוקיי? זה לכל המשפחה. הם הזכירו 150 מדינות ביציאה הראשונה, אנחנו בפנים? אנחנו בפנים. TV פלוס, שלדעתי עכשיו... נוקאוט לנטפליקס. נטפליקס רועדות להם, סליחה, כן. נוקאוט. למה נוקאוט? נכון, מבחינת תכנים, זה עדיין לא נטפליקס, ונטפליקס עדיין יש לה הרבה יותר מה להציע מבחינת תכנים. מבחינת המחיר, נטפליקס היום גובה לשירות הפרימיום שלה... 60 שקלים. $15. לא, בישראל, 60 שקלים. אפל תגבה על זה $5 לשירות הפרימיום, שזה לכל המשפחה, בעצם לעד 6 משתמשים, 4K בפנים, הכל בפנים. רגע, זה לא עניין של זה. אם אתה קונה מכשיר חדש של אפל, אתה מקבל את זה לשנה חינם. נכון. אבל עוד פעם, זה שאלה של תכנים. אם לא יהיה שם, כי... אני יודע שהם עשו הפקות ומכינים, אבל עדיין לדעתי נטפליקס עדיין לוקחת אותה בתכנים, זאת אומרת, נכון. זה שנה קשה מבחינת תכנים, אבל עדיין זה בחינם, רבק, מה... לגמרי, זה ממש בחינם, בטח שאתה מקבל את זה, כמו שאמרת, קנית עכשיו מק, קנית אייפד, קנית אייפון, אתה מקבל את זה שנה לחינם, אז מי יגיד לא לחינם? שזה באמת לדעתי אחד הנקודות הכי... מעניין איך נטפליקס תגיב לזה. היא רק העלתה מחירים עכשיו, דרך אגב, היא רק העלתה מחירים בחודש-חודשיים האחרונים, העלתה מחירים. מעניין אם היא תיסוג אחורה ותוריד מחירים בגלל... אתמול אחרי ההשקה, מניית דיסני ונטפליקס? מעניין, מעניין למה. שנייה לפני שאנחנו מסכמים, בואו נדבר על תאריכים, מתי זה יוצא, מתי זה בישראל. נתחיל ככה, לגבי האייפד שהשיקו אתמול והשעון, כבר מאתמול בלילה נפתחה הזמנה מוקדמת, 20 לספטמבר בחנויות. זאת אומרת, רגע, אני כבר יכול להזמין, זה מגיע ב-20 לספטמבר בחנויות בחול, בדייק, לא בארץ. נכון, לא בארץ, בחול. אייפונים? אייפונים, ביום שישי הקרוב נפתח את ההזמנה המוקדמת, ב-20 לספטמבר בחנויות בחול. מעולה. יש לנו את שירות האפל ארקייד, אוקיי? מ-19 לספטמבר, בעצם מעוד שבוע וקצת, השירות הזה כבר קיים, $5, גם בישראל תהיה בפנים. אוקיי. אפל TV פלאס, 1 לנובמבר, השירות הזה מתחיל. וגם זה כנראה יהיה בישראל כבר ביום הראשון. מתי להערכתך האייפונים בארץ? 20 בספטמבר יוצא בחול, מתי זה בארץ? השמועה אומרת שהיבואנים נוסעים המון כדי שזה יהיה לפני החגים. החגים זה סוף החודש, אני מסכים. ממש, זה שבוע אחרי השקה העולמית. אם זה יקרה, אין לדעת... כאילו יהיה בארץ שבוע אחרי. משימה מאוד קשה שזה יקרה, אבל... אנחנו מקווים. מקווה שכן. טוב, אז... סיכמנו פלוס מינוס, אני חושב שהשאלה האחרונה שיש לי לשאול אותך, והיא די צפויה, האם אתה שולג את האייפון שלך? את האייפד תעזור, אני לא שואל, אבל האם אתה... טוב, הבנו את התשובה עם כל מה שדיברנו, אז אתה היית אביב סביון, אני רון פארמן, מאתר ג'ירפה, עד לסקירה הבאה, לסרטון הבא, תהנו.